מה מחיר דמם של 1,300 יהודים? ביום שבת האחרון, ה-7 באוקטובר 2023, בשנת 75 וכמעט חמישה חודשים למדינת ישראל, ארצו ובית מקלטו של עם ישראל, האדמה בו הוא הריבון ובו הוא אמור לשגשג, או לכל הפחות להישאר בחיים תקפו 1,500 ערבים ברברים ברצועת עזה את כלל יישובי העוטף כשהם מחפשים כל יהודי שהם יכולים כדי לרצוח אותו בדרך האכזרית ביותר שיש ממטירים מטר של רקטות במטרה להרוג כל יהודי באשר הוא מפעוט ועד זקן, מעני ועד עשיר ומשאירים אחריהם לכל הפחות 1,300 גופות יהודים לא לפני שהם חוטפים כמה שיותר מבניו ובנותיו של העם הזה כדי לעשות בהם כל אשר יעלה ברוחם. לאורך ההיסטוריה הארוכה של עם ישראל הוא עבר פוגרומים אחרי פוגרומים, שעות בימי הרומאים ובימי הנאצים. הוא כבר היה עצמאי מספר פעמים על האדמה שלו ובכל זאת איבד את עצמאותו וקרס. גלות ארוכה ורדיפות בלתי פוסקות ותמיד היו לו אויבים. אם ההיסטוריה של העם הזה מוכיחה משהו, זה שהוא לא חסין בפני פורענויות, ואם באותו הרגע לא יטפל בבעיה ולא יתמודד מול האתגרים שלו, הזמנים קשים יותר מחכים לו בהמשך. רצועת עזה היא ישות בת 2.3 מיליון ערבים, סך הכל 360 קילומטר רבוע, 6,300 ערבים לקילומטר רבוע, בה שולטים החמאס, הג'יהאד האיסלאמי ועוד מספר פלגים שכל מהותם היא רצח יהודים, והשאיפה לכונן מדינה ערבית פלסטינאית ממערב לנהר הירדן, כשירושלים הקדושה היא בירתם המוסלמית, וכל יהודי אמור לחיות תחת חסותם, כשהוא נרדף מדוכא, נרצח ומשלם מס גולגולת. לאידיאולוגיה הזאת שותפים כל תושבי רצועת עזה, עליה הם גדלו והתחנכו מינקותם, בה הם מאמינים ולמענה הם מוכנים למות ולרצוח באכזריות. הציונות הייתה אמורה לתת ליהודים מקום מקלט, מקום בו הם מתיישבים ומתארגנים להקמת מדינה עצמאית משלהם, תוך העברת המסה הדמוגרפית של עם ישראל מאירופה חזרה לארצו הקדושה. במהלך שנות הציונות קם לו אויב, עמלק מודרני והוא התנועה הלאומית הפלסטינאית הארורה תנועה זו ארגנה את הערבים שחיו בארץ ישראל ממערב לנערי ירדן לצד מהגרים ערבים ממצרים, סודן וסוריה שמילאו את הארץ כדי לעבוד אצל היהודים או אצל הבריטים אלו התחילו ברצח קטן במרכאות של יהודים פה ושם בין המושבות עברו לרצח משמעותי יותר עם פרעות תשפ"א ואז תשפט עלו שלב בהתארגנותם ומרדו בבריטים תוך ניסיון לכונן מדינה עצמאית ותוך כדי נלחמו ביהודים בין 1936 עד 1939. אחד מהאבות המייסדים של התנועה הלאומית שלהם היה מוכן לחבור לצורר היהודים ואז בין 1947 עד 1949 תקפו את היהודים לצד מדינות ערב בניסיון להשמיד את המדינה היהודית ניסיון למנוע הקמת מקלט לעם ישראל כ-6500 יהודים נפלו בקרבות או נרצחו על ידי הערבים ולמרות נחיתות יהודית התחלתית הערבים הובסו וחלק משמעותי מהם גורש או ברח מכאן במהלך הנכבה המהוללת אך אבוי, היא לא התבצעה עד הסוף וניצני הרצח הבא הוטמנו באדמה במהלך 75 השנים הבאות המדינה היהודית צמחה בצורה משמעותית מ-650 אלף יהודים בארץ ישראל ממערב לירדן ב-1948 לכ-7.5 מיליון היום ומ-6% מסך יהודי העולם שחיו בארץ בשנת הקמת המדינה ל-45% היום היא הכלכלה ה-29 בגודלה בעולם השנייה בגודלה בכל המזרח התיכון, בעלת אוכלוסייה יהודית משכילה, בעלת פיריון גבוה וצומחת בקצב מהיר, ומי שיש לה את הפוטנציאל להיות מעצמה אזורית ובהמשך המאה הזאת גם לעולמית. עם ישראל פיתח לעצמו לאומיות ותרבות ייחודית לתקופה ההיסטורית הזאת שלו בדיוק כפי שפיתח בתקופות היסטוריות רבות אחרות שלו ולמרות זאת יש לו אויב אכזרי מבפנים שגורם לו לדמם בכל פעם מחדש, בכל פעם במנות גדולות יותר ואותו אויב מתחזק וקושר את עצמו למתחרות החיצוניות של ישראל שמנסות לערער ולהרוס אותה מתוכה. האויב הפנימי בישראל נותן לו פעם אחרי פעם הוכחות למה הוא עדיין האויב כאילו קורה לו בכל פעם מחדש, אל תשכח שאני רוצה להרוג אותך. נדרשים ספרים שלמים כדי לתאר את הרקע הגיאופוליטי של ישראל היום, מי המתחרות שלה על האינתיפאדות ותהליך בניית הלאום הפלסטיני, כיצד הגענו בדיוק לשלב שבו אנחנו נמצאים היום, מי המעצמות המעורבות ולמה הן מעורבות ופרוץ המלחמה הנוכחית. זה התיאור המתומצת ביותר. מדינה בשם איראן שואפת להגמוניה אזורית ובסופו של דבר עולמית היא בונה בסיסי כוח בעיראק, סוריה, לבנון, תימן ומקומות נוספים אחד מהמקומות הנוספים האלו נמצא ממערב לנערי ירדן אותה מדינה היא בעלת פוטנציאל להיות המעצמה המובילה של המזרח התיכון ולהיות המדינה המובילה את העולם המוסלמי בזכות הטופוגרפיה המוגנת שלה ושפע הדלקים ומשאבי הטבע היא התחזקה בצורה ניכרת מאז 1979 וכל ניסיון לחנוק אותה כלכלית או לרסן את כוחה עלה בתוהו או רק עיכב את התחזקותה היא שואפת לדחוק את ארצות הברית מהמזרח התיכון לפתח נשק גרעיני ואת ארסנל הנשק המתקדם בעולם לחופף את רוסיה תחת חסותה לחבור לסין בהתאם לאינטרס של טהרן באותו הרגע בפועל לבטל את הסנקציות על ידי יצוא מסיבי של נפט ללא הפרעה לבודד את המדינות הערביות ולשבור את אמונן בהגנה האמריקאית כדי שתוכל להכפיף אותן אליה לקבל הכרה כמי שמייצגת את האינטרסים של כלל האסלאם בהגנה על זכויות במרכאות המוסלמים ממערב לנער הירדן שנלחמים נגד היהודים בהם הם רואים כופרים ובסופו של דבר להביא להכרה בה מצד האיחוד האירופי וכלל מדינות העולם כמעצמה עולה ישראל אמורה להיות בסופו של דבר מחוסלת כדי לממש את אותה מטרה איראנית ממערב לנהר ירדן ישנם שלושה מרכזים ערביים ערביי ישראל שבחלקם נאמנים למדינה ובחלקם כופרים בעצם קיומה כמדינה יהודית ומוכנים לפי כושר היכולת להתקומם מולה ובכל רגע נתון לחבור בהזדהותם לשני המרכזים האחרים ערביי יהודה והשומרון שכרגע נמצאים תחת שלטון צבאי ישראלי שמונע מהם את רמת ההתארגנות הצבאית הרצחנית אליה הגיעו בימי האינתיפאדה השנייה ורשמית נשלטים תחת הרשות הפלסטינאית ופת"ח שמקבל הכרה מהמערב ורצועת עזה. בראשון ישנו איום קטן במרכאות אך נשלט. בשני האיום גדול יותר ואחת למספר חודשים או שנתיים האחרונות צהל מדכא כל התארגנות צבאית משמעותית יותר כמו בלחימה בשכם וג'נין ובשוטף מדכא את ההתחזקות ביהודה ושומרון ומה שאפשר לטהר ככיבוי שרפות אבל בגדול תחת שליטה. ובשלישי לאחר שנסוג וגרש 8,000 מבני עמו שחיו ברצועה ב-2005 במטרה לממש את זכותם הלאומית להוריש את הארץ עבר סבב לחימה אחרי סבב לחימה שבו בכל פעם מחדש אויבו רק התחזק אבל לפחות נשאר לו מאזן האימה כשהצד השני יודע שעל הרג יהודים הוא ישלם ביוקר בעופרת יצוקה נרצחו 13 ישראלים ו-317 נפצעו לעומת כ-1100 עד 1400 ערבים שחוסלו וכ-5300 שנפצעו. בעמוד ענן 6 הרוגים ו-240 פצועים לעומת 223 הרוגים ו-470 פצועים. בצוק איתן 75 הרוגים ו 2270 פצועים לעומת 2,230 הרוגים ו-11,000 פצועים ושומר החומות 13,000 הרוגים ו-357 פצועים לעומת 286 הרוגים ו-5,700 פצועים זאת בלי לקחת בחשבון עוד מבצעים רבים בין לבין. על הרג כל יהודי הם שילמו פי כמה וכמה ואותו הרג בחזרה בפני עצמו כלומר נקמה הוא בעל ערך רב לא רק כי הוא משיב את הכבוד הלאומי ותחושת חשיבות החיים של יהודים אלא בעיקר כי הוא מטיל אימה בחזרה על הצד השני לא לתקוף בשנית דבר חשוב קל וחומר מול אויב שמקדש את המוות ולא מכבד את עצם חייו כמו עם ישראל. מפעם לפעם מספר היהודים שנהרגו רק הלך וגדל, כשאיראן לא מפסיקה לנסות להביא להתארגנות מחודשת והתחמשות ביהודה ושומרון, על החשיבות הטופוגרפית האדירה שלו לביטחון מישור החוף, לחזק את כוחו הצבאי של החמאס והג'יהאד האיסלאמי ולבנות בסיסי כוח בחזית הצפונית. בסופו של דבר האידיאולוגיה וההתארגנות אמורה לזלוג לערביי ישראל תחת דגל הלאומיות הפלסטינאית כדי לגרום למדינה לדמם, להתיש את כוחה, להחליש אותה, למנוע ממנה כל מדיניות הגנתית ובסופו של דבר להרוס אותה. ישראל תמיד נמנעה מפשוט להסיר את הפלסטר, חשבה שאולי בהמשך דברים איכשהו יסתדרו, היא תוכל לקנות שקט, להעביר כספים לרצועה, לתת לערבים שחיים בו עבודה בשטחה, להזרים מים וחשמל, להכות בהם מדי פעם, לבנות גדרות מסביב בזמן שהיא ומצרים מטילות על הרצועה מצור היא עושה זאת כדי למנוע את הרג יהודיה, ומצרים כדי לשמור לעצמה מנוף לחץ עוצמתי נגד ישראל בעוד היא מקדמת את מגוון האינטרסים שלה עצמה. בתמונה עולמית יותר, ארצות הברית על ברית נאטו, האיחוד, קוואד, איי-פי-אף אוקוס ועוד עובדת כדי לשמור על ההגמוניה העולמית שלה היא מנהלת נגד רוסיה מלחמה עקיפה דרך אוקראינה בעוד מצליחה לחנוק את הרוסים כלכלית היא בונה כוח במרחב ההינדו-פסיפי ומעבירה לשם את מרכז הכובד הצבאי שלה כדי ללכוד את סין במזרח אסיה ולהיות מוכנה ליום הפקודה ובמזרח התיכון היא מנסה למנוע מאיראן לשתף פעולה עם השתיים הראשונות ולדחוק את ארצות הברית לחלוטין מהמזרח התיכון כשהיא עצמה הופכת להיות ההגמוניה האזורית ממשל ביידן היה בתהליך נסיגה מסיבי מהאזור כשהוא מנסה להתפייס עם כל השחקניות המקומיות עם מצרים, עם טורקיה, עם סעודיה ועם איראן כשסערת האביב הערבי והסכם הגרעין מוציאים את איראן כשחקנית שהתחזקה. ממשל טראמפ השיב את הסנקציות והחל את תהליך בניית הקואליציה הישראלית ערבית אולם לא התערב כלל לאחר שורת התקפות נגד מדינות המפרץ על ידי איראן ושלוחיה ההתקפות האלו נמשכו אל תוך ממשל ביידן שניסה לקדם את הנורמליזציה, נסוג מאפגניסטן, קידם את בלימת רוסיה והחלשתה וקיטורה של סין, וכמו שני קודמיו קידם את הפיבוט לאסיה. הוא ניסה להגיע להבנות עם איראן ללא כל הצדחה, שחברה לשתי אויבות העל של ארצות הברית. ביידן מנסה לרכז את מרב משאביה של ארה״ב נגד רוסיה בקצה האחד של האי העולמי ונגד סין בקצה השני. באמצע אמור להיות כוח צבאי מצומצם עם קואליציה ישראלית ערבית שתבלום את איראן ובשעת פקודה תילחם בה לאורך כהונתו, מטרת העל שלו למזרח התיכון הייתה נרמול יחסי ישראל סעודיה. בחודשים האחרונים, הנרמול הזה עלה מדרגה עם דרישות רבות של הסעודים, דרישות שאילו תמומשנה תהיינה מכה אסטרטגית לאיראן, במידה מסוימת גם לישראל, אולם זה דיון אחר לגמרי. ישראל תקבל הכרה משומרת המקומות הקדושים כביכול, ומדינות ערביות ומוסלמיות רבות אחרות תבואנה בעקבותיה. הסוגיה הפלסטינאית תלך ותרד מסדר היום ואולי עם השנים גם תרד בחשיבותה בדעת הקהל של מדינות ערב ושל היחסים המסחריים הכלכליים הפורחים עם ישראל. את זאת איראן לא יכולה לקבל בשום אופן. הטריז המושלם מבחינתה היא אותה סוגיה על אותה לאומיות פלסטינאית. איראן ארגנה את מכת המוות של אותה שבת. היא רצתה להביא לכזאת מכה רצחנית שתעלה ליהודים בדם כה רב לשלוח גלים אחרי גלים של ערבים ברברים לתוך שטח המדינה כדי לרצוח כל יהודי ולחטוף כל יהודי בין אם באוויר, בירי חסר הבחנה, ביבשה או דרך הים ואילו ישראל לא הייתה עוצרת אותם, תאורטית הם היו ממשיכים עד שהיו שוחטים כל יהודי שרק יכלו וכובשים את ירושלים על הר הבית מכת המוות הזאת על רצח 1300 יהודים אמורה למחוק את כבודם הלאומי של היהודים, את ביטחונם העצמי, את האמונה בהם באזור כבעלת ברית אמינה. היא גורמת לחמאס וכלל הארגונים הפלסטינאים להיראות כגיבורי היום בעולם המוסלמי, לפגוע בתדמית של ארצות הברית כמי שעומדת לצל בעלות בריתה ובמידה מסוימת למתוח קו אדום חדש. זה התיאור המתומצת. לאחר מספר ימים של קרבות עוטף עזה תוהר כל המחבלים שחדרו לשטח המדינה חוסלו, 1500 לפי הצהרת צה"ל ועוד כ-900 ערבים חוסלו ברצועה בהפצצות מהאוויר נכון לעירבו של היום השישי למערכה להגנת ישראל. ישראל זכתה לאהדה מוחלטת מצד מדינות המערב כשארצות הברית ורוב המעצמות ומדינות המתועשות הביעו בה תמיכה ותחושת זוועה ממעשי הברברים שנעשו כנגדה על ידי אויביה מרצועת עזה ישראל זוכה כרגע לתמיכה תדמיתית במחנה המערבי, היא זוכה להגנה צבאית מלאה של ארצות הברית לכל מקרה של מלחמה בחזית הצפונית, להספקת נשק, היא הטילה מצור מלא על הרצועה, כשעד סוף החודש הזה לא יישארו עוד מים וחשמל ברצועה, המזון יתמעט, ותושבי רצועת עזה יחוו אסון הומניטרי שיכריח אותם לנוס מבתיהם, ובאין ברירה המנוסה תהיה דרומה לגבול המצרי, ומשם אל החופש המובטח להם, או המוות, העיקר שלא יהיו פה בקרב אחיהם הערביים. כל ראשי ישראל הצהירו על נכונות להילחם, מגייסים מילואים, מתחמשים, מתאמנים, כרגע מפציצים מהאוויר וממשיכים את המצור עד הסוף וכדומה ומשווים את ההרתעה והכבוד הלאומי. אולם, האם ישראל תלך הפעם עד הסוף? האם היא תעשה לפחות ברצועה מה שהייתה אמורה לעשות ב-1948 ממערב לירדן בכלל? או שאם הלחץ המצרי ואולי איום צבאי ממצרים, הגברת השיגורים בחזית הצפונית תחילת לחץ דיפלומטי ותקשורתי עם מראות המתים הרבים ברצועה מצמא ורעב טיפוס מספר ההרוגים ברצועה ל-5000 ויותר האם היא שוב פעם תיסוג בה תגיע להסכם כזה או אחר רק כדי להתכונן לעתיד לבוא אילו בעופרת יצוקה פער ההרוגים הערבים היה כמעט פי 100 מאשר היהודי אילו בעמוד ענן כמעט פי 40 בצוק איתן בערך פי 30 בשומר החומות בערך פי 20 כמה אמור להיות במה שמכונה חרבות הברזל? אפילו יהיה רק פי עשרה, נצטרך להגיע ל-13,000 ועדיף, כן, עדיף, להגיע ל-100,000 ויותר. האם יש באמת צורך להיכנס להסבר לוגי, מה יהיה אילו ניסוג בנו שוב פעם ולא נסיים את העבודה? האם באמת יש צורך לתאר לפרטים מה יהיה בסבבים הבאים, אם רק מאות הרוגים בכל פעם? מה זה כבר מול מה שחווינו ב-2023? מה עלול לקרות בעוד איזו התפרצות והתערבות מבחוץ ב-2025, 2026, 2027, 2028 או כל שנה אחרת בעתיד בזמן שהלאומיות הפלסטינאית הזאת שוב התחזקה וערבייה מנופפים מול פני היהודים בדגל אש"ף כאילו אומרים אל תשכחו שאנחנו רוצים להרוג אתכם הרגע הזה ממש הוא שעת הכושר הוא הרגע ההיסטורי של אותה התקפה על כלל השלכותיה מה שישראל צריכה לעשות זה לתקוף במלוא מובן העוצמה מצפון לדרום מצור מלא תוך הרעבה המונית לדחוק את תושבי הרצועה דרומה במסות של מאות אלפי פליטים 2.3 מיליון ליתר דיוק אל עבר הגבול המצרי ובין אם מצרים תפתח את הגבול או לא לדחוק אותם החוצה ההשלכות? ההשלכות ישראל הן אימות צבאי מול מצרים, הסלמה בחזית הצפונית הסתמה בזירה הימית נגד איראן, התקפות סייבר מקיפות מצד איראן, התקוממות כללית ביהודה ושומרון ובקרב ערביי ישראל וסיכון לסנקציות עולמיות. התוצאה הרצויה לסיים אחת ולתמיד את בעיית רצועת עזה. פעמים רבות עולה השאלה, ומה יעשו הערבים בסיני? האם הם לא יתארגנו? השאלה הזאת מפספסת את גודל הפחד שיוטל על אויבי ישראל. באותה שעה הם ילחמו בה אין ספק, אולם אחרי שוך הקרבות ואחרי סיום הגירוש תהיה לכל אחד ממערב לנער הירדן ובמזרח התיכון התשובה לשאלה מה מחיר דמם של 1300 יהודים? התשובה 100 אלף ערבים הרוגים ו-2.3 מיליון פליטים זו שעת הכושר שאסור לפספס וכן יש השלכות למימוש המטרה הזאת אני רוצה להעלות כאן סקר דעת קהל בקרב צופי הערוץ את הסקר אפרסם כאן בקהילה מחר בצהריים ואני בכוונה לא מפרסם אותו עכשיו כדי לתת זמן לכל מי שקרא והקשיב, לחשוב עם עצמו באמת ובתמים האם הוא מסכים עם העמדה הזו או לא לפני שהוא עונה. שאלת הסקר, האם ישראל צריכה לצאת בהתקפה חסרת תקדים נגד רצועת עזה, תוך הרג עשרות אלפים מתושבי הרצועה, הטלת מצור מלא ללא כל רחמים ודחיקת, כלל תושבי הרצועה לחצי האי סיני על אף ההשלכות המיידיות של עימות מול מצרים, הסלמה, סנקציות וכדומה על מנת לנקום ולהשמיד אחת ולתמיד את בעיית רצועת עזה. אפשרויות בחירה בסקר, מסכים, לא מסכים, לא החלטתי, ואחר.